שלום, ברוכים, ברוכות הבאות לעוד פודקאסט, מדברים קוסמטיקה פנימית, עם יפעת שטרית, שמי שרון, מה נשמע? טוב, איזה כיף, יש לנו את הזמן להתכנס ככה לשיחות עומק. נכון. ולעזוב את היום-יום. כל הזמן מחכה שתגיע השעה הזאת, כן. אני ככה יושבת איתך, ואנחנו ממש צוללות לתוך הדברים האלה, שנגיד ביום-יום, מכל הטירוף, אין זמן... רצים, סידורים, וי, את יודעת. כן, אני בכלל עכשיו בתקופה של כל כך הרבה עשייה, וכל כך הרבה דברים, ואני אומרת, וואו, איזה כיף שיש לי את השעה הזאת איתך, שאני יכולה באמת לדבר על הדברים שהם באמת כאילו, הדברים שאני חושבת עליהם, שאני חושבת עליהם לפני השינה. אלה הדברים שאני חושבת עליהם. אלה הדברים שאני חושבת לפני השינה, שכאילו, איך באמת כאילו... איך נכון לחיות את החיים, איך נכון להסתכל עליהם, כל הדברים האלה. ישר בעיניים. זה בא לי לפני השינה בדרך כלל, ואז אני עוד קמה בבוקר לטירוף, אבל תמיד בלילה כזה שאני שוכבת, וזה אני אומרת, אוקיי, איך אני מיישמת גם את הפן הזה. אבל זה כל כך חשוב שאת עושה את הקלוז'ר היומי הזה, ואת יודעת גם שיש לה חזון ודרך, ואת שואלת שאלות, כי לא, בקיצור זה מומלץ. לטובת מי שלא זוכר, אנחנו מדברים את בעלת קליניקה, שנים רבות, נגיד עשרות שנים, יחשבו שזה מגיל 3, של טיפול באנטי אייג'ינג מתקדם, טכנולוגיה מתקדמת, אבל את תמיד מסתכלת גם על המעבר, ואנחנו בוחנות הרבה את המושג יופי, עליו גם דיברנו פעם שעברה, והיום היינו רוצות לדבר על הקשר, בין יופי לטננננננם, כמה זה חשוב ומעסיק אותנו, זוגיות. נכון? נכון. וואו, זה נושא שאני חושבת עליו המון. אני חושבת עליו המון, גם אני חיה אותו המון, כי לצערי, אני בחיים שלי, לא לצערי לשמחתי, כי אני לא יודעת אם באמת זה הביא אותי למקום של התפתחות, זה בטוח הביא אותי למקום של התפתחות, אבל אני חוויתי המון זוגיות. זוגיות? זוגיות בחיים. אנחנו נרשום את המילה הזאת. מערכות יחסים... טובות יותר וטובות פחות. כי הייתי נשואה ממש קצר, וזה הביא אותי ממערכת יחסים למערכת יחסים למערכת יחסים, והמון פעמים אני שואלת את עצמי, וזו סוגיה שנורא נורא מעניינת אותי, איך אני בוחרת בן זוג, או איך בוחרים אותי, נגיד. ובגלל כל התחום הזה שאני עוסקת בו, שהוא נגיד נקרא לו תחום, הוא נגיד חלקו עוסק ביופי, מן הסתם. או בחיצון נגיד. דברים חיצוניים. האם אני בוחרת את הבן זוג שלי לפי איזשהם... מה, את שואלת את עצמך. רק אלמנטים חיצוניים, נגיד, או שיש דברים אני אתן אפילו דוגמה, קדימה. כי אני זוכרת אצלי, אמנם היום אני טיפה יותר מדויקת, אבל אני זוכרת אצלי המון פעמים שידעתי שיש אדם מסוים שהוא פחות נכון לי, והוא פחות מתאים לי, גם כשהוא אמר את הדברים, כמו שהם, ואני ידעתי עמוק בפנים שזה לא כל כך מדויק לי, עדיין עשיתי וי בגלל המראה החיצוני. יש משהו במראה חיצוני שמסתבר שהוא בעצם... מראה חיצוני הוא כאילו מוצלח, הוא עם ביטחון עצמי, הוא חזק, הוא ממגנט. נכון. כשאת יוצאת עם מישהו, או גבר יוצא עם מישהי שהיא יפה, זה גם ממצב אותו, זה כאילו משליך עליו. האור היופי גם עובר אליו, זה כאילו הוא שווה יותר. נכון. אנחנו תכף נבחן את זה, מה זה אומר. אבל אני חושבת שלשאלתך, איך אני בוחרת, האם גם מראה חיצוני, אי אפשר להתאם מזה שרושם ראשוני הוא חשוב. הוא חשוב. אני יכולה להגיד לך לא רק הפנימיות של... נכון. בהתחלה. אני יכולה להגיד לך שאני, כשאני רואה גבר חתיך, אני יכולה להגיד גברים, אי אפשר להגיד גבר יפה, אי אפשר להגיד אישה יפה, אבל גבר יפה זה כזה פחות שימושי. אני ניסיתי להסביר לבת שלי שחתיך זה כאילו הגוף. מה לי לא, זה גם הפנים, אז אני לא יודעת. תראי, חתיך זה גבר שהוא מאוד מאוד נאב, הוא נראה טוב, הוא סקס אפיל, ובאמת, אבל כשאני רואה גבר כזה, אני משתתקת. באמת? אני משתתקת, אני מקבלת שיתוק. כמו קצת בת 17. כן, מקבלת שיתוק. אני ישר אומרת לעצמי, הוא לא יסתכל עליי. וואו. כן, הוא בטח לא ירצה אותי, כי הוא חתיך מדי, או כי אני אולי, זאת אומרת, זה תמיד לוקח אותי למקום שאז אני חושבת, למה אני בעצם חושבת דבר כזה? ואני חושבת שזה בא מהמקום של, אני כאילו מפחדת כנראה. אני יכולה לשאול שאלה אם זה גם היום, או שאת מספרת מה שהיה? זאת אומרת, הרי, קלירלי, אני יושבת מול אישה יפהפייה פלוס פלוס,
הרבה מעבר לזה, זאת אומרת, קודם כל מגיעה האנרגיה והאור שאת מכניסה למקום, ואת חתיכה דרך אגב גם, אבל זה מדהים שמסתובבים איזה אמונות פנימיות, שהם באמת יש להם לפעמים פערים בין המציאות, וזה מדהים שאת חובה את זה גם באופן אישי, וגם עם הלקוחות שלך, וגם עם נשים סביבך. נכון. נכון, נורא קשה לי לדבר על עצמי, אבל גם אני חובה, את יודעת מה? כאדם שאני לא יכולה להגיד על עצמי יפה, לא תתפסו אותי, אף פעם אומרת על עצמי, כן, אני יפה, אני נראית טוב, אני יכולה לחשוב את המחשבות האלה לעצמי, אבל כן, אני יכולה לומר שאני היום במקום אחר קצת, מבחינת הבחירה שלי, את הבן זוג. זאת אומרת, היום כבר לא כל גבר יפה או חתיך עובר אצלי. עובר מסך. פעם זה היה העניין, את אומרת, כן? ברור. זה בסדר להגיד שגבר יפה זה וואו אפקט. נכון, נכון. היום, אני לא יודעת איך זה קרה, זה יכול להיות שאני עברתי איזושהי התפתחות. התבגרת? כן, גם. או צמיחה פנימית, הצמיחה היא פנימה. התבגרתי פנימית. כן, צמיחה פנימית. לא רק בגיל, אבל כן, גם בגיל, אין מה לעשות. אז מה התובנות? התובנות הן שהיום, אני חושבת שצריך בגיל מסוים, ועדיף כמה שנים קודם, להיות יותר מדויקים, לדייק את הבחירה. זאת אומרת, אם אני מסתכלת על גבר, נגיד ברמה החיצונית, סימן שאני לא מדייק את הבחירה שלי. זה כבר אומר שאני לא מדויקת, כי אם בחרתי לפי הפן החיצוני, זאת אומרת שלא דייקתי. אני חושבת שאם את בוחרת, או בוא נקרא זה רק, או דבר ראשון על פי הפן החיצוני, זה גם יושב על איזשהו, אני אומרת זה בעדינות, איזשהו סוג של חוסר ביטחון, כי בעצם אני אקח מישהו יפה לידי, כי זה ירים אותי, זה נראה טוב, אני נמשכת לזה יותר כמובן, זה יושב איפשהו. אבל אם את יודעת להגיד, אני עם האדם הזה, אוקיי, הוא נראה כך וכך, לא מלך היופי, אבל עושה לי טוב, הנשמה שלו מדהימה, זאת מספיק בטוחה בעצמך, זה משהו שמדבר אלייך? כן, אני חושבת שהיום, זה גם על לראות שעומד מולי גבר שהוא גבר שנראה טוב, וזה גם לשים לב לעוד אלמנטים מאוד מאוד חשובים, שלי הם חשובים, בטוח שלכל אחד יש את הרשימה. לכל אחד יש את... את מאמינה לי שאין לי רשימה? אולי בראש, אבל מעולם לא הייתה לי רשימה. את יודעת שעד שלא הייתה לי רשימה, אבל אני כן יודעת מה הטייפ, כאילו, שמושך אותי יותר. דרך אגב, זה בדיוק הפוך מכולם, אז אני שמחה, כי נשאר לי אזור שאף אחד לא רוצה לגעת בו, זאת אומרת, לא הגבוהים, לא הדקיקים ולא הזה, אז אני שמחה. אבל יש לי טייפ, אני לא יכולה להגיד ש... לי אין טייפ. אין לך טייפ? אין לי טייפ. אז צריך שיהיה לו פשוט את הריבועים? הוא גם לא צריך להיות מאוד חתיך, דרך אגב, אנחנו מדברות אומנם על יופי, אני בחיפוש שלי לא מחפשת שיהיה לידי גבר שהוא חתיך או יפה או זה, וגם כשאני רואה גברים שהם כאלה, אז היום אני לא משתתקת, ואני לא נעתקת נשימתי, ולא נעתקת נשמתי. זה כבר לא קורה לי, היום אני במקום שנורא נורא חשוב לי, say, מה אתה מביא? מה אתה מביא לשולחן? בוא נראה מה אתה מביא לשולחן. בסוף את חיה עם נשמה, לא עם אריזה, ודרך אגב, האריזה מתקלה, שאנחנו תכף נדבר גם על זה, על המושגי יופי. כן. את יודעת, דיברנו על זה, אני חושבת שהיום במיוחד זה מחדד את זה בעידן הרשתות, והוויזואליזציה, ובדיגיטל, אז בעצם אנחנו רואים, מי שנמצא באפליקציות, רואים המון תמונות, זה הכל מאוד פיזי, ויזואלי, חיצוני. לא תמיד באמת תואם מציאות. נכון. משהו קצת תשתבש לנו שם. התבלבלנו. ממש. התבלבלנו, תקשיבי, היום אנחנו בוחרים, אני כבר אמרתי מזמן, אנחנו הגענו למציאות, זה כבר לא שהיום אני בוחרת את ברד פיט. הוא פנוי? לא, שאני לא יודעת. לא יודעת, אוקיי. אני לא יודעת, הוא פנוי? בסדר, אני בדוק, אינסטגרם. לא משנה, גם ככה הוא לא הטעם שלי, אבל ברד פיט לא הטעם שלי. הוא לא הטעם שלי. ג'ורג' קלוני? גם לא, לא. אני יותר כזה... מה? תגידי, אנחנו מדברים. יותר כזה קיאנו ריבס. כן? כן, אבל את יודעת למה קיאנו ריבס? אבל לא היית משליחה אותה מהבית. הנה, בואי תשמעי למה קיאנו ריבס. למה קיאנו ריבס? כי קיאנו ריבס... אני רוצה שיהיה רשום עכשיו בטייטל. כן.
למה קיאנו ריבס? כי קיאנו ריבס... קטע דינה, צנועה, אבל לא... נוסע באוטובוסים. הוא באמת? הוא נוסע באוטובוסים, בתחבורה ציבורית, ברכבות. את בדקת את זה? קיאנו ריבס, כן. קיאנו ריבס מחלק אוכל לנזקקים ולאנשים שהם להומלסים שיושבים ברחובות. הוא עסוק כל היום. הוא כל היום עסוק באמת בנתינה אינסופית. גם הוא על הקרקע. אז הוא הכי יפה בעיניי. וכשהייתי צעירה, לא חשבתי שהוא הגבר הכי יפה, פשוט כששמעתי שזה מה שהוא עושה, התאהבתי, והיום אני חושבת שהוא הגבר הכי יפה בעולם. את מבינה מה קרה? זה מה שקרה. זאת אומרת, שם לב. אבל זה בדיוק זה נכון, את מתאהבת בערכים ובנשמה. כן. זה נחמד שזה מגיע עם אריזה אסתטית. נכון, זה כיף. זה מושך, זה אטרקטיבי. נכון, זה נעים, אבל אחרי כמה זמן... יש בזה גם קצת, זה קצת מפחיד להיות עם גבר, נגיד שהוא קיאנו ריבס. זה מפחיד להיות עם גבר שהוא טוב, ממש... אז לא נצא איתו. קיאנו, you have to understand, it's not you, it's me. It's me. אני דווקא רוצה לשאול אותך הפוך, האם גברים קל להם לפנות לאישה יפה? קשה מאוד, אני יכולה לומר לך. בטוח? כן. כי זה מאוד מושך, זה דיסוננס. אני יודעת שגברים מאוד היו רוצים להיות עם אישה יפה. אני שואלת אותך בתור אישה יפה. קשה לי לענות על זה, כי כאילו אם אני אענה על השאלה הזאת, אז כאילו אני מחשיבה מעצמי אישה יפה. אז מה אכפת לך היום לצורך הפודקאסט להרגיש? לצורך העניין אני אחשיב מעצמי כאילו אני אישה יפה להיום, לפודקאסט הזה. אנחנו מסכימים. ואענה בתור אישה יפה. זה בעצם גם סוג של טיפול פסיכולוגי תוך כדי, קדימה. בתור אישה יפה. אז בתור אישה יפה אני יכולה לומר לך שאני מעולם לא התחילו איתי גברים. מעולם. בשום מקום שהייתי, אם זה לצאת עם חברות, חול, טיולים בארץ, חתונות, אירועים, כלום, בחיים, בחתונות של האחיות שלי, כן. לא היה גבר אחד, והיו גברים, והיו גברים איכותיים, והייתי עם סמלה שווה, מיני נוצות, עם נוצות שחורות. עם נוצות. אני רוצה תמונה לוואטסאפ, דרך אגב. תעלה תמונה. איך את מסבירה את זה? אני חושבת שאמרו לי, אני ארגיש חופשי לומר שכבר אמרו לי כמה גברים, זה לא פעם אחת ולא פעמיים, שגברים נורא מפחדים להתחיל עם נשים יפות. אומרים, זה מפחיד אותנו. אבל גבר יפה הרגיש נוח יותר אולי. אני חושבת שכן. עכשיו, מה זה כאילו גבר לא יפה? בליגה שלהם? כי תראי, כי את יכולה לראות זוגות למשל, שיש גבר יפה ואישה שהיא פחות יפה, מכירים את הסיפור הזה של אחד שנראה... איך היא תפסה את ההוא? איך היא תפסה את החתיך הזה? כן, זה מלומד, מה יש בה? כן, יש שיחות כאלה. איך זה קורה? זה בעצם קורה, כשאת אומרת גבר חתיך או אישה יפה, אני חושבת שבסופו של דבר, זה איך את מרגישה עם עצמך. לגמרי, אותה אישה פחות יפה בשפתנו, באמות מידה של החברה המערבית, מרגישה עם עצמה מתת אל. אני חושב שזה קורס שכולנו צריכים ללכת אליו, איך להרגיש... מתנה וראויה, ואז היא חיה, היא לא אכפת לה. נכון. אני חושבת, ולפעמים אני מדברת על זה בהרצאות שלי, שיופי, לא. ביטחון עצמי זה מגנט, וזה מאוד סקסי. נכון. אני גם חושבת. את מכירה איזה שאישה מרגישה טוב עם עצמה, אז היא גם נראית יותר יפה, או שבן אדם נורא טוב, הוא גם נראה נורא יפה? כן. וזה עובד גם הפוך, את יודעת. ברור. אנחנו נתקלים במדיה בהרבה אנשים מאוד יפים ומצודדים, אבל לפעמים לא עושים או אומרים את הדבר הנכון, ומתגלה הרבה דברים מאחורי. נכון, את יכולה לראות את זה גם ביום, אני לא רוצה אפילו לומר איפה. אני לא אמרתי, גם אני לא אמרתי. איפה, אבל כן, נשים יפות שמקבלות מחמאה, את יפה היום, את נראית טוב היום, אז יש מין תגובה כזאת של באמת, לא קמתי טוב היום, דווקא לא תקופה טובה. רזית, דווקא אכלתי אתמול את העוגת גבינה, נכון? דווקא עליתי. האמת, אבל חולצה ממש יפה לך. תודה, ואני מאוד ישנה. זרקתי על עצמי משהו. מה זה באמת? זה. איך אנחנו מסבירות את זה בעצם? איך זה קורה? העדיפת מחמאות, היכולת לקבל מחמאות, את חושבת שזה יותר תכונה נשית? אני אגיד לך, כן, קודם כל זה נראה לי תכונה, כן, אני מייחסת את זה מאוד לנשים, אף פעם לא קרה שאמרתי לגבר, וואי, אתה נראה טוב, הוא אמר לי, לא, דווקא לא. התעררתי, לא הרגשתי טוב. תודה כפרה. כן. תודה. תודה, אני באמת, תודה נשמה, אני מרגיש טוב היום. איך באורם הם מרגישים טוב. הוא גם יחזק את זה, והוא... בכלל לגברים יש יותר לגיטימציה, את יודעת, להרבה דברים אחרים, מרגישים טוב. נכון. נכון, האנשים, כמו תעשו ככה, תלכו ככה. כי הם כלילים, והם זורמים עם החיים, ואנחנו יותר כבדות. אנחנו יותר כבדות, חופרות, מנתחות. לא יכולת לקבל מחמאה ולומר, תודה. אז בוא נעשה תרגיל, אני אחמיא לך על משהו. תחמיא לי. ואת תחמיא לי גם. אבל אמיתי, לא עכשיו כאילו.
יום, זה קשה, עכשיו מה אני אבחר? אני אבחר ראשונה. טוב. שרוני. אני נותנת לך מחמאה חיצונית קודם כל, וגם מחמאה פנימית, כי את יודעת שאצלי זה תמיד קשור אחד בשני. כן. אז קודם כל, אני חושבת שיש לך אחת הנשים עם העיניים הכי יפות שראיתי. אני לא ראיתי צבע כזה מימי חיי. באמת? סתם נולדתי ככה, לא. איך אמר לי איזה מישהו? זה כאילו, כן, ש-life is a bitch, כאילו, איזה באסה שיש אנשים שנולדו יפים, ואני לא נולדתי יפה, כאילו, אתה נולד עם זה, אוף, איזה, באמת, מסתכל, ואני אומרת, למה דווקא את נולדת עם העיניים האלה? כאילו, יש מחשבות על זה, למה אחד קיבל את זה, וג'ינג'י בכלל זה דבר משגע, ועיניים כאלה עם ג'ינג'י זה בכלל. Thank you. אבל בינינו, אני אוהבת אותך בגלל שאת יודעת שזה לא בגלל העיניים היפות שלך. יצא לי... אבל גם קצת, גם קצת. גם קצת בגלל העיניים היפות שלך, אבל בעיקר בגלל שיש בך כזה עומק, ואת יכולה לצלול איתי לעומק שלי, זאת אומרת, אנחנו נגיע לאותו עומק, ואנחנו נהיה שם באותו תדר, ונדע להבין אחת את השנייה, אנחנו יכולות לשבת אחת מול השנייה, אפילו לא לדבר, ואפילו לא להגיד את הדברים, ורק להנהן ככה עם הראש, נכון, אנחנו על אותו תדר. זה עובר, זה אם אתה נמצא באותו תדר, אז זה פשוט עובר גם בלי לדבר. נכון, לגמרי. אז אני אחזיר לך את המחמאה. Give it to me. Give it to me, יאללה עוד, אבל אם אפשר הרבה, מחלקות וטיפים. לא, את יודעת מה אני חושבת עלייך, שאת פשוט, היופי שלך הוא יופי אחר, אני אוהבת אותו. הוא יופי חם, הוא יופי עמוק, את קורנת. הכל, זאת אומרת, האריזה הזאת שאת מסתובבת היא, אני אומרת, יש גיל שכבר לא מסובבים את הראש, אז אני מסובבת את הראש כשאת מגיעה, ואת מהממת. תודה שרון. אבל בעיקר אני, כמו שאת אמרת, אני מגיע לב, ואז זה מגיע יפת. רואים מישהי מאוד רגישה, רגישות על מטורפת. הרגישות עוברת גם לאחרים, זה לא נשאר אצלך. אז זה זכות לי. אני שמחה על זה, אני שמחה לדעת שזה עובר. זה מאוד עובר. רואים את העומק, רואים שאת לא מתפשרת, רואים שיש פה אישה גם שהיא ככה מאוד יודעת מה היא רוצה, כן, אסופה. כן, למדתי, שמי, החיים לימדו אותי, לא הייתה לי ברירה, האמת, לא הייתה לי ברירה, הייתי חייבת ללמוד בדרכים שהן, נגיד, יותר מורכבות, יותר מאתגרות. ככה לומדים, את יודעת. כן. לא בתאילנד עם קוקוס, לומדים במשברים. לא בתאילנד כרגע, אבל... באפסטרדם, כן. כן, אבל ככה לומדים לדייק. כשאתה לומד שאתה צריך לדייק, ואתה מקצר, אתה קודם כל מסנן מהחיים כל כך הרבה כאבי ראש. כמה רעשי רקע יש לנו? וואו. לא באמת צריך אותם, אתה יודע? לא חייבים. לא צריך לדבר עם כל אחד, ואני לא מדברת רק על דברים, לא צריך לדבר עם כל חברה, ולא כל חברה צריכה להיות חברה שלי, בעצם, אני הבנתי את זה. לא חשבו שאני מיזנטרופית, אבל באמת גם אני בשנים האחרונות ממש דיללתי, וחשוב הזמן שלי, יש לך גם את הילדים, יש לך את החיים כמו החיים, ברוך השם יודעים, למצוא אנרגיה. יש גיל שאת מתחילה להיות מאוד מדודה. ואומרת, אוקיי, it's me time, אני מתחילה לראות. אם זה אני רוצה לראות מה נכנס למרחב שלי. נכון. מה מדויק. אז מה שמדויק לי היום, זה כל כך הרבה פחות מפעם. אני הולכת והופכת ליצור פחות ופחות חברתי. כן, פחות חברתי. מה זאת אומרת? אני יכולה להיות נהדרת בחברה. ברור, זה לא מתנגש. אבל אני פחות מחפשת חברה כבר. זאת אומרת, אנשים שמכירים אותי יודעים שאני מטיילת לבד בעולם, ואני נוסעת למקומות רחוקים, ואני נוסעת... תני לי דוגמה איפה היית לבד. ולא נופשון בטורקיה, משהו... בארצות הברית, בסרילנקה, הייתי כמה פעמים לבד, נסעתי לגלוש לבדי, אני נוסעת לאמסטרדם לבד, כל איזה חודשיים, 3 נוסעת לאמסטרדם, לוקחת תיק ונוסעת, כאילו, אני נוסעת לבד, וגם גם בארץ אני עושה דברים לבד, אני כבר לא כל כך מחפשת כל הזמן חברה שתבוא איתי, או בן זוג. את יודעת שאנחנו מאוד דומות בעניין הזה, שאת כותבת לפעמים, אני רואה שאת בצפון, אני אומרת לכן, נסעתי ל5 ימים לבד, אנשים לא תמיד מבינים את זה, לבד זה לא בודד. נכון. לבד זה לא בודד, לבדות זה דבר נהדר קודם כל. נהדר. אני חושבת שדווקא בזמן לבדות, אני הכי אוהבת את עצמי. אני הכי אוהבת את עצמי. אני גם נזכרת מי אני, כי אני לא יחסית, עכשיו אני לא אימא, אני לא אישה, אני לא מנחה, לא מרצה, אני לא חמודה, לא זה, אני יכולה להיות רק שרון. נכון. ולפעמים אנחנו שוכחות את זה, אנחנו כל בתפקיד. נכון. אז כמוני כמוך מאוד מבינות, וזה גם מומלץ לכולן דרך אגב, לנסוע לבד. זה לא כאילו, אז מה אני אעשה? אין לי משעמם לדבר. אני גם, אפרופו, אנחנו מדברות על זוגיות, אני חושבת שהזוגיות הנכונה מגיעה אחרי שאת כבר שלמה, ואת יודעת גם להיות עם עצמך. נכון.
אני חושבת שהרבה פעמים בזוגיות אתה מחפש, כי יש לך איזה זמן לבד, ואתה מפחד לבלות אותו עם עצמך, אז אתה מחפש מישהו שיבלה את זה איתך, והכי כאילו קל זה ללכת מישהו שישלים אותי, אני 50%. כן, הוא 50%. איזה 50%? אני 100%. אני 100%, ומי שרוצה מוזמן ללכת לידי, עם 100 שלו, ללכת איתי כאילו לידי, במסלול לידי. הוא לא ייכנס לתוך המסלול שלי, הוא ילך במסלול שלו, ואני אלך במסלול שלי. זה יופי. אנחנו נהיה חברים טובים ונחזיק את היד, אחד לשנייה. אבל זה אני חייבת להגיד שזה תובנות באמת שלא יכולות להגיע בגיל 20-30, אני מסכימה איתי? נכון, הן גם לא מגיעות לפעמים בגיל 60-70. כן. אוקיי? ומי שמגיע, מי שזוכה לתובנות האלה מוקדם, זה בדרך כלל אנשים שחוו כישלונות במערכות הזוגיות. שדרך הכישלון הם בעצם, דרך השיעור הם למדו. כן, דרך הלבד. דרך הלבד אתה מבין שזה בסדר גם להיות לבד. זה כיף ליהנות לבד, זה פשוט, אני חושבת שזה נפלא, אני ממש ממליצה את זה. כן. לנשים. יש נשים פתאום שאת גילי 50 פלוס, שאת כזה, הגיל הזה שאת מחפשת עצמך, ואז את נוסעת להודו וחוזרת עם מטפחות. אבל אבל זה בסדר גם לנסוע לאוברנייט, דרך אגב אני גם עשיתי את זה בבית מלון בתל אביב. פשוט רציתי לילה. נכון. אני עושה את זה מלא. גם אני. אני עושה את זה מלא. את רוצה לעשות את זה ביחד? את הלבד הזה? אפשר, את תעשי שבוע הבא, ואני שבוע אחרייך. את הלבדות. כן. לבדות ביחד. אני אוהבת לבדות. יש אנשים שקוראים לי אדם מאוד סוליסט. אני מאוד סוליסטית. אני סוליסטית כי אני אוהבת לעשות דברים לבד. אני חושבת בתוך החוויה הזאת של הלבד, יש לי יותר יכולת להתחבר לעצמי מאשר שאני... שומעת את עצמך. אני חושבת שדווקא יפעת מהיכרותי איתך, דווקא אנשים כל כך רגישים, אז כשיש מישהו לידך, את כל כך נוטה להכיל אותו, להקשיב לו, להיות בעולמו, שאת דווקא צריכה את הגבול, ולכן הלבד הוא נורא חשוב לך. מה קרה לך? אני שנים הייתי בן אדם מאוד מרצה. אני יכולתי להיות בתוך זוגיות, ולעשות רק מה שבן הזוג... כן. נכון. וגם יכול להיות שאהבת את זה, זאת אומרת, נתת שם מקום, כי זה החלק המטפל בה, החלק המכיל בה, זה נורא יפה, אבל זה לא יכול להחזיק באמת. בסוף זה מייצר תסכול. נכון. אולי מתוך מקום של, באמת של, אני לא יודעת, אולי זה מתוך מקום של, שעוד לא הבנתי איך אני חיה עם עצמי לבד, אז היה קשה לי לוותר. אולי זה מתוך מקום באמת מטפל ורגיש מדי לזולת ורוצה, ומפחד לעזוב אותו, כי אני מפחדת שהוא ייפול אם אני אעזוב, שיקרה לו משהו. הוא יצטנן, צריך סלדר, הוא גם לא יוכל. זאת נטייה של נשים, דרך אגב, וגם ריצוי, ובטח ריצוי יתר, הוא תמיד יושב על, זאת אומרת, הוא לא יכול להתקיים. זאת אומרת, זה לא מה שיכול להצליח ריצוי. זאת עבודה ושיעורים של הרבה נשים, גם גברים, ויש פה איזה ביטול עצמי, כי אם אני כל כך חושב על הצורך של האחר ולא עליי, ואנחנו חושבים שאם אני אחשוב על עצמי, אולי אני אגואיסטית, אולי אני רעה, דברים כאלה, ואני המשאב היחיד שיש לי, וכדאי לטפל בכלי הזה שנקרא אני, כדי שאני אוכל לתת. נכון. ולא לתת מהחוסר. נכון. וזה גם לא לתת מתוך נואשות ורצון לאהבה. נכון. אז הנתינה היא לא נקייה. נכון, אז אתה חייב כנראה לעבור את המסע הזה, את הדרך הזה, ואני תמיד מדברת על זה שהחיים הם תהליכים. אתה לא יכול להגיע לתובנה בלי תהליך, בלי לעבור תהליך, זה על סף הבלתי אפשרי לקצר את הדרך. אבא שלי זיכרונו לברכה היה אומר, יפעת, אין קיצורי דרך בחיים האלה. זאת אומרת, את תצטרכי לעבור את הדרך המלאה בשביל להגיע לתובנה. לא תדעי אותה. גם כהורה אתה לא יכול לתת קיצורי דרך. אני יכול לומר לך, כהורה, אני יכול לומר לך מה המסקנות שלי לגבי XYZ, כי אני עברתי את זה, אבל זה אנחנו לא באותה דרך. לא אני ולא את באותה דרך. כל אחד יש לו איזושהי דרך שהוא הולך בה, והוא חייב לעבור את התהליכים בתוך הדרך בשביל להגיע לתובנות. אין מה לעשות. אין מה לעשות, אין קיצורי דרך, אין קסמים. אני רוצה כן להזכיר לכולם שבסוף את קוסמטיקאית, איך אני אגיד, בחירה, עם טכנולוגיה מתקדמת, ואת בסוף עוסקת ביופי. נכון. ואת עוסקת ביופי, אבל תמיד לצד זה את שמה עוד משהו. את גם רואה הרבה דברים בקליניקה שלך, אז אני מחזירה קצת את השיח על יופי ועל נשים וגברים. אני חושבת מה שאני הכי הרבה רואה בקליניקה, זה נשים שהן בדרך כלל מגיעות אליי, זאת אומרת, יש להן ממש תקופות כאלה, אפשר לראות את זה. כשהיא יוצאת עם מישהו והכירה מישהו, אז היא מגיעה יותר, מטפלת בעצמה יותר, וכן, משקיעה, היא ממש ממש משקיעה בזה. ברגע שנפרדים, פתאום משהו כבד והיא מפסיקה.
או שהיא עוצרת, או שהיא עושה הפסקה, או עוצרת. וואו. אני פוגשת את זה המון, ואני חושבת בעצם לעצמי, מה? רק כשאני נמצאת בתוך זוגיות, אז אני צריכה להיראות טוב? אולי הפוך, כדאי להשקיע בעצמי שאני, נגיד, לא בזוגיות ולבד, אחד זה ימשוך זוגיות אחרת, כי אני משקיעה אנרגיה. כן. שתם אני ארגיש טוב. כן, כי בעצם, מה זה נקרא? להשקיע בעצמי, זה נקרא שכאילו, שאני דואגת לעצמי, שאני אוהבת את עצמי, שאני בחיבור עם עצמי, או שלהשקיע בעצמי למען האחר שאוהב אותי. כדי שיאהבו אותי. זאת אומרת, אם אני נראית יותר טוב ויפה, והוא רואה שאני יפה, אז אני יפה. אז אולי תצרי את זה לבד. כן. נכון? זאת אומרת, אני לא צריכה את האישורים מבחוץ. זאת אומרת, אם אני בקשר זוגי, אז אני הולכת לטפל בעצמי. למה? כדי שאני יותר מושכת. לכן אני אומרת שבכלל כל נושא היופי. יש פה משהו כאילו מעוות שאנחנו חושבות על זה. כן, כל נושא היופי. בואי ניקח את זה שקודם כל יופי זה, אני לא יודעת אם לקרוא לו כל כך יופי, אולי נקרא לזה יותר אסתטי, יותר נעים למראה. עובר מסך? נגיד, אבל, כי יופי זה דבר שאתה נולד איתו. אז יש אנשים שנולדו יפים, ויש אנשים שנולדו פחות יפים. עכשיו, מה זה, אנחנו מדברים תמיד על מה זה יופי, יש איזשהו מודל. איזשהו מודל. אבל נעזוב רגע את המודל. בואי ניקח מצב של אור פנים שהוא אסתטי, והוא יפה, והוא לא מאוד מקומט, והריסים יפים, והגבות מסודרות, והכל נקי ויפה וזוהר, אני חושבת שזה הרבה יותר מושך. מאשר שפתיים מלאות ומתיחה, או שלא לשם את הולכת? אני בכלל לא אוהבת שפתיים מלאות ומתיחת פנים. אני לא... את לא? אני לא. את לא נופלת במודל הזה שכולם נראות די דומה עכשיו, לא? נכון? כולם עם השפתיים האלה. שפתיים. אני גם רוצה. כן. כן. אוקיי? זה מזעזע בעיניי. באמת? כן. זה מזעזע בעיניי. אני חושבת שאני לא הייתי מכניסה את זה לתוך מודל היופי בכלל. מודל היופי בעיניי הוא מאוד מאוד קרוב לטבע. מאוד קרוב לטבע. העניין הוא שהטבע משתנה. לא רק אנחנו, הכל משתנה. הטבע משתנה, עצים גדלים, מזדקנים, נושרים. אותו דבר, גם אני מתבגרת, ויש פה קמטים, וקצת כתמים מהשמש, ושיער שיבה, והשאלה היא, כמה אני רוצה לתקן את זה כל הזמן? כמה אני רוצה... את לא מקבלת את התהליך הטבעי. כמה אני נבהלת מזה, כמה אני באמת מבועטת מזה שקמתי עם עוד קמת, או עם עוד כתם קטן, או עם עוד שערה לבנה, או שנושר לי השיער, וכבר אין לי את כמות השיער שהייתה לי כשהייתי צעירה, השיער השופע הזה, ושהייתי הולכת ברחוב, ואנשים היו מזהים אותי באמת, כי השיער מאוד מאוד ארוך, עד הטוסי כזה, וממש שחור וארוך. והוא כבר לא משנה, כי עשיתי כל מיני שטויות ושיחקתי וזה, אבל הוא באמת כבר לא, כי אני בגיל הזה שכבר אין את השיער הזה, וזה כבר לא יהיה. אז את אומרת שאת באיזה השלמה עם זה? כן. כן, זהו. כן, אני בהשלמה. זאת אומרת, אין פה כעס, שנאה, אוף, תסכול, אין פה גם לנסות לעשות כל מיני דברים קיצוניים. יש לי התרגשות. באמת? זה מרגש אותי שאת אומרת שיש לך התרגשות. יש לי התרגשות, ואני ממש רוצה לבכות. בענווה את מקבלת את מה שקורה בגוף, הבנתי נכון? יש לי התרגשות והודיה על המסע היפה הזה, שבו אני לומדת להבין שכל דבר מתאים... הרגת אותי עכשיו, ממש. לזמן שלו. יש בזה משהו מאוד צנוע. יופי יש עת. נכון. כל יופי יש עת. ובעת שלי היום, אני חושבת שאני הכי יפה להיום. הכי יפה להיום. ושוב, כשאני אומרת הכי יפה להיום, מי שמכיר אותי יודע, ומי שלא מכיר שידע. כשאני אומרת הכי יפה היום, זה אומר שאני הכי שלמה היום. עם איך שאני נראית ועם איך שאני מרגישה. ועם איך שאני מקבלת את הדברים. זה פשוט... אין לי מילה לזה, מפעים מה שאת אמרת, כי אני חוזרת ואומרת שיש בזה איזה ענווה, שלפעמים אנחנו צריכים להגיד, יש עולם, יש יקום, יש חוקים, יש, כמו שאת אומרת, צמיחה ומוות ותהליכים ודברים, כמה אנחנו רוצים להילחם בזה ולהתרחק מהטבע, במקום רגע לקבל, ואישה שמקבלת, יש בה גם איזו נינוחות יפה כזאת. נכון. זה רגע לחשוב עליו, זה רגע ממש מכונן. את יודעת ש... כאילו להגיד תודה, גם תודה שהגעתי לגיל הזה, זה שום דבר לא מובן מאליו. תודה שהגעתי לדבר על זה. לדבר על זה. לדבר על זה עכשיו רגע איתכם ואיתך. והרבה פעמים היו אומרים לי, יפעת, תעצרי רגע,
יש ציפורים בחוץ, יש עצים, יש שמיים, יש ים, הייתי אומרת, טוב, מה בסדר, עכשיו? מה עכשיו בסדר, ציפור? עכשיו צריך לסדר את הגבות, צריך עכשיו לצבוע את השיער, אין לי זמן, אני חייבת כאילו להספיק את הכל. כמה אנרגיה מוציאים שם, וגם את בכל מקרה לא מרוצה, כי זה לא המקום שזה יושב. כן, בכל מקרה לא הייתי מרוצה, אף פעם לא הייתי מרוצה, עד שלא הגעתי לשלמות פנימית, לא הייתי מרוצה מאיך שאני נראית. מדהים לחשוב שאנשים כאלה לא מרוצים מעצמם. מבינה? היה לי איזה רגע שבו ממש כעסתי על עצמי, ואמרתי, את ממש חוצפנית. נכון. את ממש חוצפנית, מלא להיות מרוצה, ממה את לא מרוצה, קיבלת את הכל. כל כך הרבה מתנות. קיבלת כל מה שאת רוצה. הכל. ממש. עכשיו, כשאני אומרת הכל, צוידת. מה זה הכל? הכל זה לא, אני לא איזה מיליונרית, אני לא איזה בן אדם עשיר, אז כאילו לא קיבלתי הכל. נכון? לא קיבלתי הכל, כי אני לא מיליונרית, ואני לא נשואה. אין לי חיי משפחה שנורא נורא רציתי בעל וילדים, ויושבים ביום שישי מסביב לשולחן, ומדברים איך עבר השבוע. ושרים ומדברים. גם לי אין כזה דרך אגב. אין לי את זה, וזה משהו שהיה כאילו... נכון, נכון. אז אין לי את זה, אז אין לי כאילו את הכל, אבל מבחינתי יש לי את הכל. יש לך את הכל. יש לי את הכל, כי... יש לך את הכל. יש לי את הכל. זה נהדר רגע לזכור להגיד תודה. נכון, בוא נגיד לנו תודה. תודה על מה שיש, אנחנו לא שמים לב, ואני חושב שהנהירה הזאת ליופי הקיצוני, אנחנו כל הזמן מדגישות, הוא לא תודה על מה שיש, הוא לא מספיק. אני לא מספיק. זה יושב על זה. נכון. וזה מדהים שוב שאני מדברת עם מישהי שמגיעה מהתחום הזה. איך את, יפעת, מחברת? מחברת את זה בסוף בקליניקה, שמישהי מגיעה ועושה טיפול. מה כן אז מקובל? בשם היופי. בשם היופי, גם אני מטפלת באור הפנים שלי. אני לא יכולה, אני אשקר אם אני אגיד שאני לא עושה טיפולים. זה שקר. הנה הודעה לעיתונות, אני עושה טיפולים. אני עושה טיפולים, אבל אני עושה טיפולים בצורה מאוד פרופורציונלית. אני לא... לא עם סכין ואיזמל. ממש לא. לא עם סכין ואיזמל, ולא מתיחות פנים, ולא הזרקות, ולא... לא הזרקת? ולא. ולא כל מיני סיפורים. הנה, יש לי קמטים, אז יש לי קמטים. אבל יותר מזה, גם אני פשוט מחפשת אותם רגע. תקבצי בכוח. כן, אז מה כן? את אומרת, maintenance, טיפול, חומרים. אני חושבת שמה שנכון ואידיאלי, זה טיפול של פעם בחודש, בגיל שלי. אני כבר בת 47, עוד מעט 8. בגיל שלי, נכון, פעם בחודש, ללכת לקוסמטיקאית, לעשות טיפול. אז אני הולכת לקוסמטיקאית, דרך אגב, אני לא עושה טיפולים לעצמי. אוקיי. אני הולכת לחברה קוסמטיקאית, היא עושה לי, והיא מגיעה אליי, ואני עושה לה. מדהים. פעם בחודש, אנחנו מטפלות בעצמנו, ואני אגב, אני מעלה את כל זה משודר הכל באינסטגרם, בפייסבוק, כולם רואים שאני פעם במטפלת בעצמי. גם אני הולכת לעשות את הטיפול הקוסמטי שלי פעם בחודש. אז איפה את שמה את הגבול? אני שמה את הגבול בין הטירוף של להיראות מושלמת. או משהו שאת לא. לרצות להיות מושלמת. למחוק את התווים שלך ולהיות כמו משהו אחר. כן, מה זה למחוק את התווים שלי? לקחת צילום בפילטר, לצלם את עצמי בפילטר ולהוריד ממני את כל הכתמים, ואת כל הקמטים, והכל מתוח ויפה, כי זה לא הכל מתוח ויפה, ויש לי את אלה, ויש עוד כל מיני דברים שהם נכונים לגילי, וזה בסדר היום, ולצלם איזושהי תמונת פילטר, ובעצם למחוק את הכל, גם להלביש על זה קצת איפור, וגבות מסודרות ושפתיים קצת יותר רבות. זה בעצם ביטול עצמי, אבל מקבלת את הפידבקים על משהו שהוא לא את. נכון. שזה בכלל מתסכל, כי כאילו אתה מקבל פילטר, ואז בוא תראה את עצמך לסביבה, ויראו שזה זה לא מה ש... גברים אפילו אומרים, מגיעה לדייט, תגיעי כמו שאת, לא כמו, אני מקווה שתגיעי לדייט כמו הפילטר, או שתביא איתך את הפילטר לדייט. כן, אחר כך זה מחייב, כי אם העלית תמונות עם פילטר. כן, אז תביא איתך את הפילטר לדייט. תביא את הפילטר, כן. או שזה בלילה, מקום חשוב, שלא כך יראו. כן. זה יותר תכונה נשית? איזה הרגשה זאת? שאני לא יכולה להביא זה שום קבלה אישית. כן, שאני לא יכולה להביא את מי שאני לדייט. אני לא יכולה להביא את מי שאני. זה בדיוק העבודת עומק שצריך לעשות. ממש. זאת אומרת, הקו הזה בין אני אסתטית, אני מטפלת בעצמי, לא רק בפנים, גם בגוף, גם בזה, אבל אני גם מטפלת בה, אני לומדת, אני מתפתחת, אני עוברת דברים, את יודעת, המון דברים שאני מטפלת בכלי, נכון? אבל אני לא באה לחתוך את עצמי, לא באה לעשות עברים בפנים אחרים ממה שיש לי, קיבלתי מתנה, וזה החליפת מסע שלי לדרך, ואני אכבד את המקום הזה. נכון?
אני עושה, תראי, לטפל בפנים זה נחשב, נגיד, זה נחשב החלק הכי... כאילו קרם, פשוט. זה החלק הכי רדוד, טיפול בפנים. כי נגיד, אם ניקח גוף, אז תזונה זה יותר חשוב מפנים. כן, אוקיי. לצורך העניין, שזה גם משהו שהוא גוף. נכון. וכאילו פנים זה עוד נחשב עוד יותר נמוך כאילו מזה. זה עוד יותר מה נחות. אכפת לעולם ביולוגית איך את נראית? נכון, גם, מה זה קשור? גם במה זה יועיל לי? נגיד תזונה הזאת יכול להועיל לי, אבל במה זה יועיל לי שאני אעשה בוטוקס, או שאני... כמה, שאם כאילו יהיה לך עוד יותר מתוח פה? מה זה? כן. החיים את לא מבינה, נראה, השמש כדור היא הארץ ישתנה. אחרת. כן, כן. הוא יסתובב בקיצור. יתרום לכל ה... לגמרי, אנשים בחוץ ידלגו. כן. זה בדיוק מה שיקרה כשאני אעשה קצת עצמות לחיים. אבל גם, אני חושבת שצריך להסתכל על זה, גם קצת שיהיה לי נעים להסתכל על עצמי במראה. שיהיה נעים לאנשים להסתכל עליי, להיות בחברתי. זה מאוד לא יפה להיות אדם מוזנח. זאת אומרת, לא נעים להיות ליד אדם, לי לא נעים להיות ליד אנשים מוזנחים. נכון, אנחנו צריכים לעשות הפרדה בין המילה אסתטיקה ליופי, ואסתטיקה ביפר חשובה יותר. בדיוק. אז מה שאני עושה אצלי בקליניקה, זה מאוד לא קשור ביופי, זה קשור באסתטיקה. אבל זה לא מה אני עושה, זה כשנשים מגיעות אליי, מה הן רוצות. זה מבחינתן, לא כולן, אני לא עושה הכללה, אבל מבחינתן הן רוצות להיות הפילטר. הן רוצות להיות יפות ומושלמות. ואת אומרת להם את מה שאת חושבת? את מורידה, כאילו, את מחדירה היגיון במוחן? כן ולא, זה תלוי מול מי אני עומדת. יש נשים שזה כל עולמן להיות יפות, שמוכנות להשקיע בזה את החיים, מה שנקרא. מבחינתן, עולם היופי הוא העולם הכי חשוב. את יכולה לראות את זה במרפאות לאסתטיקה, אצלי אולי פחות, במרפאות לאסתטיקה בהזרקות, יש נשים שמגיעות כל איזה קבוע, כל שבועיים, 3 שבועות, חודש, הם כל הזמן שם. וואו. כל פעם לאיזשהו טיפול אחר. עוד. יכולה להגיד לך שיש נשים שעוברות מיליון ניתוחים שאת לא יודעת, שרון. ניתוחים, ניתוח בטן, ניתוח חזה, ניתוח הרמת חזה, ניתוח פנים, ניתוח מתיחת צוואר, ואם מתיחת צוואר לא עוזר, אני מנקה פנים הגבונים, פה זה נגמר בערך הטיפול. כן. אז אני איפשהו שם באמצע. אני לא, נגיד, לא ניתוחים ולא... אבל הבלנס הוא מילת מפתח בכל דבר כזה. כן, אמצע. כן, לטפל בפנים. לראות אסתטית, לא בכל מחיר, לשמוע מחדש, אולי החדש, הוא יכול להתאים לי, אולי יש משהו בחדש שהוא מעניין, והוא איזשהו תהליך שאני צריכה לעבור בתוכו גם, שזה גם דבר מאוד מאוד מעניין, לעבור איזשהו תהליך של טיפול בפנים, אבל איזשהו גם תהליך פנימי, שאתה עובר אותו. אז אני חושבת טיפול פנים, טיפול פנים. טיפול פנים, נכון. ממש. עלינו כבר על כמה הגדים, אנחנו צריכות ממש זכויות על זה. צריך לכתוב את זה אבל, שלא נשכח. נכון. טוב, אנחנו לקראת סיום, אז את אומרת, יופי חשוב לנשים, חשוב בזוגיות, זה אישו. זה אישו, אבל... אני חושבת שיהיה לנו נורא קשה לבחור, זאת אומרת, אנחנו יכולים לבחור במיינד שלנו, אני רוצה להיות כאילו, אפילו לראות אותו, את הגבר, ולהגיד וואו, הלוואי, אבל אני חושבת מי שלא נמצא או נמצאת במקום שלם, עם עצמו, תמיד יפחד לבחור, אפילו בראש, לבחור גבר או אישה, שהם אנשים יפים, שהם חתיכים, שהם נראים טוב. מה את אומרת? כן. אני זוכרת, כי מה? כי זה מאיים, או אולי יקבלו נטישה, או לא? דחייה? דחייה. בטח, דחייה. אלא אם כן, את מאמינה שאת שווה. שמגיע לך. את שווה, אז אם את מאמינה שאת שווה, זה לא משנה מי עומד מולך, כי את שווה בכל מקרה. או מה עומד, דרך אגב. כן, או מה. לא, כאילו, זה לא נשמע. כן. את שווה. אם את מאמינה שאת שווה, זה לא משנה. זה לא פקטור. זה לא משנה מי נמצא. זה לא רלוונטי גם. זה לא רלוונטי. מי הוא, מה הוא. את קודם כל מאמינה שאת שווה. כי את אמרת משהו לא מזמן, שדווקא נשים יפות ברשתות, יכול להיות שמקבלות לפעמים פחות פניות. נכון. זה נכון? זה מגיע מתוך המקום הזה? זה מגיע מתוך מקום שגברים מפחדים להחמיא או להתחיל עם נשים יפות, כן?
מפחדים מזה פחד מוות. מדהים, זה ממש חרב פיפיות היופי, ועדיין יש את המרוץ המטורף. נכון, יש לזה, תראי, להיות יפה או יפה, יש לזה, זה נשמע כאילו פותח דלתות לעולם. פותח דלתות, ואני יכולה להשיג את מי שאני רוצה, איזה גבר שאני רוצה, טעות, מלא גברים שרציתי לא רצו אותי, מלא, טעות. אני גם אומרת, נגיד לבנות שלי, לי יש בנות איזה יופי שאתן יפות וזה, אבל אחרי הפתיחת דלתות גם צריך קבלות ולהביס. זאת אומרת, זה לא יכול להחזיק. היופי, זה חשוב, מתנה נחמדה. נכון. אבל גם, אני מאוד אוהבת את השיחה הזאת, שהיא גם מדברת על פרופורציות ועל בלנס, וכן להיות יפה ואסתטי, אבל קצת איבדנו משהו בדרך. טוב, תמיד נשאר טעם של עוד אחרי שיחות איתך, ממש. גם איתך. אז מה נאחל בעצם? אנחנו גם לקראת שנה חדשה. אנחנו לקראת ראש השנה. אני באמת, אני חשבתי על מה אני רוצה לאחל. אני תמיד חושבת, מה אני רוצה לאחל לאנשים שאני אוהבת ויקרים לי לשנה החדשה. אז אני חושבת שהתובנות שלי השנה, זה לקחת רגע הפסקה מהטירוף. מהמרוץ? כן, זאת אומרת, לקחת את המרוץ הזה, ושהוא בעצם, לשים אותו בצד הדרך, זאת אומרת שהוא לא יהיה היעד. כן לזוז, להיות בתנועה ולהתקדם, אבל לא עם לזוז איתו, אבל הוא לא היעד. הוא לא היעד. הוא לא היעד. לשנות את היעד. state of mind נראה לי אחר. לגמרי, לשנות את כל ה-state of mind, ולהגיד, אוקיי, אני רוצה לבנות בית, נבנה בית. אני רוצה לבנות עסק, אני רוצה להגשים איזה רעיון, בסדר. אבל בתוך כל הדבר הזה, לזכור שיש ציפורים מצייצות, נכון. יש עצים. דרך אגב, ציפורים לא בדיכאון, את יודעת, הם לא קוראים בבוקר ואומרים, איזה באסה, וטוב, לא נראית היום. איזה באסה, שיצאו לי כמה שערות לבנות היום. כן, הנוצה שלי מתקלה. כן. הם פשוט חיות. יש שמיים, שרון, יש ים, נכון. יש שלווה, יש שקט, יש יופי בחיים האלה, אנחנו מפספסים את זה. ממש. אנחנו לא רואים את צידי הדרך, אנחנו נוסעים על האוטוסטרדה. מאחלת שהשנה הזאת, אנשים יצליחו לראות גם את היופי. את היופי, יופי? יפה, לא, אין משהו. את היופי בחיים. זה צריך להיות הסלוגן על הברכה שלך ללקוחות ולחברים. כן. שתצליחו לראות את היופי, שזה דאבל מינינג. היופי בחיים. וואו, יש לי הרבה, אני לוקחת הרבה מהשיחה הזאת היום. גם אני. ונעמת לי מאוד. גם את לי. יפעת שטרית, יש לומר שהקליניקה בראשון, תקבלו הרבה מעבר. על טיפול קוסמטיקה פנימית. לגוף, לנפש, ואנחנו עוד נשב ונפוצץ. נשב ונדבר, בטח. ותודה לכם שהקשבתם. שנה טובה. שנה טובה, שרון. שנה טובה. מוצלחת, טובה, משגשגת. יפתי, תודה רבה. וטיסה נעימה. תודה.